לפני שנתחיל, קודם כל אתם צריכים ללכת לסטורי מוד, ללכת לאופשנס, לסטינגס ולשנות מ-Assisted Aim ל-Free Aim. אחרי ששיניתם ל-Free Aim, תעשו לכו לאונליין, לכו ל-Pledgeet Online ותעשו Invite Only Session, כי חברים, רק ב-Invite אפשר לעשות את זה, אחרת הגליץ' לא עובד. אז חברים, דבר ראשון, אני רוצה להגיד תודה רבה לאלקטריק בוי, שרשם תודה אחי, אתה עזרת לי להשיג מיליונים, הלווה שתגדל להיות ערוץ ענק ממה שהערוץ שלך עכשיו. תודה רבה אלקטריק בוי על התגובה. חברים, אם אתם רוצים להיות בתגובה הבאה, דבר ראשון, מה שאתם צריכים לעשות זה לתת לייק, לתת סאב, להפעיל פעמון ולרשום תגובה ראשונים, ואולי אני אתן לכם. אז חברים, אחרי שנכנסתם לסשן, אני עוד פעם אומר, כמו שאתם יודעים, לפי הכותרת, זה שכפו לדו, אז הנה אני מזמין את חבר שלי. אז דבר ראשון חברים, ההכנות של הגליץ', מה שאתם צריכים זה אחרי ששמתם פריים ואתם באינווייט אונלי, כנסו לטלפון, לכו לאינטרנט, אתם צריכים שיהיה לכם בוורסטוק את המובייל אופרשן סנטר, ואחרי שיש לכם את המובייל אופרשן סנטר אתם צריכים שבבית 3 יהיה לכם האפשרות הזאת פרסונל וקל סוריג', וזהו חבר'ה, אתם מסודרים. מה שאתם צריכים זה לבחור רכב שחבר שלכם ייקח, ומה שאתם צריכים זה גם לכו למטוס, ללג'נדרי, לכו לשרבי פרייז ותקנו אלרג'י, לא משנה איזה צבע, צריך רק אלרג'י אחת, אפשר גם פייגיו, אני מעדיף אלרג'י, וזהו חברים, אתם מסודרים. אז אני הולך עם חבר שלי לקזינו, אז שנייה חוזר. אז חברים, דבר ראשון, אחרי שאתם בקזינו והכל בסדר, תקשיבו טוב חבר'ה, אני אראה לכם שתי שיטות. אני אראה לכם את השיטה של מי שמשכפל, מה הוא צריך לעשות, ומי שמשכפלים לו. אז קודם כל הוא משכפל לי. אז דבר ראשון, מי שמשכפלים לו, דבר ראשון, לכו לקיר. חשוב מאוד לא להסתכל לאחורה, לכו לקיר, לכו לטאצ'פד, סרווייס מובייל, ותעשו ריקווסט מובייל אופרשן סנטר. לא להסתכל חבר'ה לקיר, וגם שחבר שלכם לא יסתכל אחרת, זה לא יעשה ספאון מאחורה. אז זה אמור לעשות ספאון בעוד 3, 2, וכן, זה עשה ספאון. אז דובר ראשון, המסעית פה. עכשיו חברים, מי שמשכפלים לו, מה שאתם צריכים לעשות, מי שמשכפלים לו, עכשיו אני אראה לכם מה מי שמשכפל מאוד צריך לעשות. אז דבר ראשון חברים, דבר ראשון מה שאתם צריכים לעשות זה שחבר שלכם, מי, עוד פעם אני אומר חבר'ה, מי שמשכפל, מה שהוא צריך זה לעמוד ככה, זוז אחי, הוא צריך לעמוד כאן, ואז מה שהוא צריך זה לעשות join על session, אבל לא דרך הפרנדס פה. הוא צריך חבר'ה ללחוץ על הכפתור של הסוני ואז לרדת מתחת ל-GTA ולעשות join על session. חשוב מאוד חבר'ה שהוא יעשה join על session על מישהו שהוא יודע שהוא לא על פרי אם. אז השיטה שלי חבר'ה, מה שצריך לעשות, לכו לתפריט, אני פשוט לא יכול להראות לכם, ותספרו אחד בשתיים ושלוש, ואיך שאתם מגיעים לשתיים שהחבר שלכם יהרוג אתכם, ואז בשלוש תעשו ג'וין. אז שנייה חוזר. אוקיי, רגע אחי. וכמו שאתם רואים, חבר שלי הרג אותי, סורי שאני לא יכול להראות לכם כי אני פשוט מקליט מסוני. חשוב פה לעשות עיגול, ואחרי שעשיתם עיגול פשוט תיכנסו ותספימו איקס. חברים, אתם, עוד פעם אני חייב להסביר לכם את זה למי שלא הבין, מה שאתם צריכים לעשות, הנה כמו שאתם רואים המפה שלי הוקפאה, עוד פעם אני אסביר לכם למי שלא הבין, מה שאתם צריכים לעשות, מי שמשכפל צריך להיכנס לפה, להיות קרוב לעיגול של הקזינו, ואז לספור אחד, להיות מוכן לעשות ג'וינט סשן על חבר שלכם שהוא לא על פרים, ואז לספור אחד בשתיים שחבר שלכם יהרוג אתכם, ואז שלוש אתם עושים ג'וינט סשן. אחרי שאתם עושים ג'וינט סשן וחבר שלכם הרג אתכם, זה טוען לכם, ואז איך שזה מראה לכם תודעה של הטארטינג מוד, אתם עושים עיגול, חשוב לא לעשות איקס כי אחרת אתם תעזבו את השרת, אתם עושים עיגול ואז אתם ישר נכנסים ומספימים איקס. עכשיו אני רק רציתי להסביר לכם, עכשיו אני אעשה את זה עם חבר שלי, אז אני ארוג את עצמי. חברים, זה רק מי שמשכפל. עכשיו בואו אני אראה לכם את איך זה נראה מי שמשכפלים לו, ואז תשימי עוד, תגיד לי רק שזה עבד. חברים, עכשיו אני מראה לכם את השיטה של מי שמשכפלים לו, מה צריך לעשות. עוד פעם אני אומר חברים, זה שנכנס לפה ועושה את הגליץ' זה הוא שהוא משכפל. אחד,
ואז בשתיים חברים אתם הורגים, ואז בשלוש הוא אמור לעשות ג'אנט סשן, ועכשיו חברים זה אמור להראות לו את ההודעה, כמו שאמרתי לכם, הוא עשה עיגול, ועכשיו חברים הוא נכנס ומספים איקס, הוא רק יגיד לי שזה עבד ואפשר לעבור לשלב הבא. זה עבד? סבבה, סימיות? אז חברים, אחרי שחבר שלכם, זה שמשכפל עשה את הגליט שהראיתי לכם בהתחלה, מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה להזמין את האלרג'י. וחברים, אחרי שהזמנתם את האלרג'י והמסעית פה, מה שאתם צריכים לעשות זה דבר מאוד פשוט. אתם צריכים להיכנס חבר'ה לאלרג'י, ואז שחבר שלכם חבר'ה ייכנס ביחד איתכם, ואז מה שאתם צריכים לעשות חבר'ה, אתם פשוט צריכים ללכת למסעית ולהיכנס אליה, ואז אתם תראו מה יעשה. אז הנה חבר שלכם זה שמשכפל צריך להיכנס, ומה שאתם צריכים לעשות חברים זה להיכנס לקזינו, וסליחה לא לקזינו, אני פשוט מבולבל, מה שאתם צריכים לעשות ללכת למסעית, ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה חצי ימני, וכמו שאתם רואים הוקפאה לי המפה, אחרי שהמפה שלכם הוקפאה, חבר שלכם זה שמשכפל צריך לצאת, תצא אחי, ואחרי שהוא יצא חברים המפה חוזרת לרגיל, הכל בסדר. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות, עכשיו תקשיבו מה אתם צריכים לעשות, אתם צריכים ללכת לפארקינג גאז'. עכשיו אני מסביר לכם, ברגע שאתם הולכים לפארקינג גאז' אתם צריכים ללחוץ על כפתור של הסוני, ברגע שאתם לוחצים על כפתור של הסוני חבר שלכם צריך להישאר 45 שניות בתוך הרכב, אחרי שהוא אתם, זה כאילו בערך 45 שניות אני נעלם מהרכב והוא בתוך הרכב, ברגע שאני חוזר לרכב, כאילו אני נעלם ברגע שאני עושה את הגליץ', אבל ברגע שאני חוזר לרכב חברים הוא צריך לצאת, ואז שהוא יוצא אני עושה ג'וינט סשן, ואז אני עושה, ואז אני אגיד לכם מה לעשות, אני אחרי זה אראה לכם מהשיטה שזה שמשכפל. אז בוא נעשה את זה, והחברים היה לנו תקלה קטנה, עכשיו אפשר לסדר את זה. אז קדימה, הולכים לפה, לוחצים פארקינג ולוחצים על תפריט סוני, וחברים אחרי שלחצתם על תפריט סוני כמו שאמרתי לכם, חבר שלכם אמור להישאר בתוך הרכב. עכשיו זה מראה לכם ששנינו בתוך הרכב, אבל מהמבט של חבר שלכם שאתם רואים עכשיו בצד ימין מה שאני מראה לכם, עכשיו אחרי שהוא נעלם כמו שהסברתי לכם מי שמשכפל, מה שצריך לעשות כמו שאתם רואים חבר שלכם, כמו שאתם רואים בצד ימין בעריכה, אני אראה לכם חבר'ה אחרי זה בעריכה, כמו שאתם רואים אני, הוא לא בעריכה רכב, חבר שלכם זה שאתם משכפלים לו, וברגע שהוא חוזר לרכב רק אז זה שמשכפלים לו עושה ג'וין סשן, ואז עושה איקס פעם אחת ועיגול פעם שנייה, ואז חבר שלכם זה שמשכפל לכם צריך להרוג את עצמו ולהיכנס למשימה של טיטני ג'וב. עכשיו חברים, חבר שלי יצא ואני יכול לעשות ג'וין. הנה עשיתי ג'יין על בן דוד שלי שהוא תמיד לא על פריים, חבר'ה חשוב לוודא שמי שלא על פריים איקס פעם אחת ועיגול פעם שנייה. וחברים כמו שאת רואים, אחרי שאני במצב כזה של באג הזה, מה שחבר שלכם צריך לעשות זה להרוג את עצמו וללכת לאופשנס, ללכת לאונליין ג'ובס, ללכת לפליי ג'ובס, רוקסטאר קריאייטיב, וללכת למשימה הראשונה טיטני ג'וב. אני פשוט מראה לכם חבר'ה את השיטה של מי שמשכפל, של מי שמשכפלים לו, אבל מי שמשכפל אני אראה לכם אחרי זה. תגיד לי מתי אני יכול להיכנס אליך? אז חברים, אחרי שחבר שלכם במשימה, מה שאתם הולכים, אתם הולכים לפארטי ועושים עליו ג'וינט סשן. אחרי שהלכתם לפארטי ועשיתם על חבר שלכם זה שבתוך המשימה ג'וינט סשן, תעשו איקס, ואז זה יראה לכם את ההודעה הזאת. ברגע שזה מראה לכם את ההודעה הזאת, תעשו איקס, וזה יחזיר אתכם לפה. אחרי שזה מחזיר אתכם תעשו משולש, כמו שאתם רואים המסעית חזרה, וזה יפיל אתכם מתחת למפה. אחרי שזה מפיל אתכם מתחת למפה אתם תעשו ספאון כאן. מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה ללכת לקיר, זה שמשכפל צריך ללכת לקיר, וחבר שלכם צריך לבוא לפה גם. הנה עכשיו חבר שלי יצא מהמשימה, ומה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לטאצ'פד, ללכת לסרווייס מובייל ולעשות ריקווסט מובייל, אבל שחבר שלי יבוא גם,
כי ככה המשאית עשה ספן מאחוריי, אז חכו שנייה, כשהוא יבוא. חברים, נכון, זה נראה לכם תסביך הגליץ' הזה, אבל זה גליץ' מאוד פשוט, ואני אראה לכם עוד מעט את ה... מהכיוון זה שמשכפל. הנה, חבר שלי בא, עוד פעם ללכת לסרווייס, מובייל ורקווסט, וחשוב לכם לא להסתכל מאחורה, כדי שהמשאית תעשה גלי... תשתגר מאחוריי, ו... היא משתגרת בדיוק עכשיו. וחברים, אחרי שהמשאית השתגרה, עכשיו זה החלק האחרון. מה שחבר שלכם צריך לעשות זה לקחת את הרכב, כמו שאתם רואים חבר'ה, אתם רואים שהאלרג'י מתחת למפה, זה בסדר. מה שאתם צריכים לעשות זה להתקטם, וחבר שלכם יבוא ככה, ותזיזו את הרכבים. אתם יכולים להזיז את המשאית, אני מעדיף עם הנשק. עכשיו מה ש... הכל טוב, הכל טוב, הנה, יש לי את הכחול. מה שחבר שלכם צריך לעשות זה לתפוס קאבר. מה שהוא צריך לעשות זה ללכת לפה ולעשות R1. ברגע שהוא עשה R1, אני צריך ללכת לכחול ולעשות Enter Alone. ברגע שאני עושה Enter Alone, זה הכניס לי למסך שחור, ואז אני עושה Join Session פעם אחרונה, X פעם אחת ועיגול פעם שנייה. אז בואו תסתכלו, הנה חברים, עשיתי Join Session על בן דוד שלי, ועכשיו זה טוען לכם, ואחרי שזה טוען לכם X פעם אחת ועיגול פעם שנייה, ועכשיו אתם בלתי נראים. ומה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לרכב של חבר שלכם, חשוב לוודא שהרכב פתוח, וללכת לרכב ולעשות משולש, ובום חברים, הרכב שוכפל. חברים, זה לא הסוף, זה מהצד של מי שמשכפלים לו. וחברים, כמו שאתם רואים, הרכב, חבר'ה, השתכפל. עכשיו זה מהצד של המשכפל. עכשיו חברים, אני רוצה להראות לכם את הצד של מי שמשכפל לחבר שלכם. עוד לא נגמר הסרטון, אז דבר ראשון, מה שחבר שלכם צריך לעשות זה ללכת לסרווייס. אני פשוט יעלים את המשאית שלי, תעשו את אונטו סטורג'. אוקיי, אז חברים, מה שחבר שלכם צריך לעשות זה להזמין את המשאית, כמו שאמרתי בהתחלה, להזמין את המשאית, לא להסתכל אחורה. אוקיי חברים, אחרי שהחבר שלכם הביא את המשאית והוא הזמין את האלרג'י, אפשר להתחיל. אז כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, עכשיו זה שמשכפלים לו, אז אתם שתעשו ג'וין סשן, שחבר שלכם יהיה מוכן להרוג אתכם. בוא, אחרי זה עזוב את האלרג'י. וכמו שאתם רואים, זה עבד חלק, עשיתי עיגול לרוץ מהר ולהספים איקס, ועכשיו זה על בטוח עבד 100%. וכמו שאתם רואים חברים, זה עבד. עכשיו זה שמשכפל, אחרי שהוא עשה פריז למפה, מה שהוא צריך לעשות, גם חבר'ה אני אומר לכם, לא להתרחק יותר מדי, להישאר בסביבה של הקזינו, אחרת אם אתם תתרחקו זה יבטל את ההקפאה של המפה ואתם צריכים לעשות את זה שוב. אז עכשיו חברים, חבר שלכם צריך להביא את האלרג'י, זה שמשכפלים לו. אז חברים, אחרי שחבר שלכם הביא את האלרג'י, זה שמשכפלים לו, תיכנסו לתוך הרכב. ועכשיו מה שצריך לעשות זה להיכנס לזה ולהגיד ימינה, אחרי שהמפה שלו הוקפאה, ואחרי שהוא אמר ימינה, תחזרו, תצאו ותחזרו. ועכשיו אני אראה לכם חבר'ה את השיטה של מי שמשכפל. הוא צריך ללכת וללחוץ פארקינג גראז', ואחרי שהוא לוחץ פארקינג גראז', כמו שאתם רואים חברים, הוא נעלם. עכשיו אחרי שהוא נעלם, כמו שהסברתי לכם, מי שמשכפל, מה שצריך לעשות זה לחכות שהוא יחזור, וברגע שהוא יחזור אתם יוצאים מהרכב, ואז אני אגיד לכם מה לעשות. אוקיי, כמו שאתה רואה, חבר שלי חזר, ואחרי שהוא חזר, תעשו משולש. ועכשיו מה שחבר שלכם צריך לעשות, זה פשוט מאוד, כמו שעשיתי מקודם, בתחילת הסרטון, זה לעשות ג'וינט סשן, ואז איקס פעם אחת ועיגול פעם שנייה. ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות, זה מה שמשכפל. קודם כל, אתם הורגים את עצמכם, לא משנה איזה נשק, RPG, C4, רימון, העיקר תהרגו את עצמכם. אחרי שאתם הורגים את עצמכם, מה שאתם צריכים לעשות, זה שמשכפל, ללכת לאופשנס, אונליין, ג'ובס, פלי ג'ובס, רוקסטר קריאיטיב, וללכת למישנס ולטיטן אוף דה ג'וב. ופעם ראשונה זה מקפיא את המפה. עכשיו אתם צריכים לעשות פעם שנייה רוקסטר קריאיטיב ומישן ולהיכנס למשימה. אחרי שנכנסתם, אחרי שחבר שלכם עשה, הוא מחכה בבאג, אחרי שהוא עשה ג'וינט סשן פעם אחת וכל פעם שנייה, אתה יכול לעשות עליי ג'וינט, תוריד מיוט. עכשיו חבר, הוא צריך לעשות עליכם ג'וינט מהפארטי, תוריד מיוט אליי. עשית ג'ריין עליי? אני יכול ללכת? לצאת? אוקיי חברים, שימי את
אחרי שחבר שלכם עשה ג'וינט סשן עליי, הוא עכשיו נחת, וכמו שאמרתי בהתחלה, זה שמשכפלים לו, זה מראה לו את האלרג'י מתחת לקזינו, מתחת לאדמה. רגע, אל תזמין עדיין אליי, חכה לי. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה להזמין את הרכב שאתם רוצים לשכפל, לעשות request vehicle, להזמין את ה-EC, ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה ללכת לפה ושהוא יזמין את המסעית, לא להסתכל אחורה, חשוב מאוד. אוקיי, המסעית הגיעה. עכשיו כמו שאמרתי חברים, אם זה לא מראה לכם את העיגול, פשוט זה מראה לך את העיגול? אז פשוט תזיזו את החווים או את המסעית, זה לא משנה. אוקיי, זה מראה לך את העיגול בטח? מה שאתם צריכים לעשות זה לתפוס קאבר, זה שמשכפל לתפוס קאבר. יאללה בוא, מה לך את העיגול? פה, הנה הוא שם. אוקיי, יאללה שימי אות מהר, יש לך משטרה, מהר. אז חברים, עכשיו לתפוס קאבר, עכשיו שהוא יעשה enter alone, ועכשיו חברים הוא נעלם. אוקיי חברים, אחרי שחבר שלכם לקח את הרכב, הנה הרכב שלכם יעשה ספאון. חברים, זה הסרטון להיום, אני מאוד מקווה שנהנתם. לקח לי די הרבה זמן לערוך את הסרטון הזה ולעשות את זה מכמה זוויות. חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם. כולם לייק וסאב עכשיו. הרבה אנשים רצו שאני אעשה את השיטה של השכפולים, ווואלה הבטחתי לכם, אמרתי אין מצב, עכשיו אני אעשה לכם את זה, עכשיו אני אלך למחור. חברים, מקווה שנהנתם, נתראה בפעם הבאה. עד הפעם הבאה, יאללה ביי.